ברוכים הבאים לצפון, איפה שאני גר. כאן אנחנו ממש ליד נהר ירדן, איפה שהחלוצי המדינה היו גרים בביתי בוץ. בתים מבוץ. אז היה רעידת אדמה, נכון? לפני איזה 90 פלוס שנים, כל הבתים שלהם התפרקו. לפני זה הם היו גובים מרב, מנסים איכשהו להפוך את הארץ הזאת שהערבים, שהטורקים היו קוראים לזה מוואט. מוואט בטורקית, מה זה? זה desolation. הם רוצו להפוך את זה לפנינה. אז אמרו, למרות שהרבה אנשים לא האמינו באלוהים, אבל יקום בית לחזון תורה ומשש. רצו, כמו שכתוב בתנך, בתורה, שיהיה שיבת ציון. אז בדיוק מה שראינו, אחרי שהבתי בוץ נשברו, החליטו לא לוותר לעצמם, ובעצם הקימו את הקיבוצים הראשונים של כל הארץ, הקבוצת דגניה. ועכשיו אנחנו הגענו, קוראים לי חיים מלספין, ואני הגעתי בכלל מארצות הברית, אני עשיתי עלייה, וראיתי שיש משהו מאוד מושך של הסיפור של העלייה. אתם זוכרים מה שהיה שיהושע בן נון והתפצל הנהר ירדן לשתיים, ואפילו ים סוף התפצל, וניסים ונפלות ועלו לציון, אני גם עליתי לציון, ויש עוד מלא מפלשמורה, איפה שהייתי באתיופיה, אפילו מסין, בקייפנג, אפילו בכל מיני מקומות בעולם יש קהילות של יהודים שרוצים להתחיל לעלות לארץ, ואנחנו כאן לקבל אותם. כאשר קיבוץ בית זרע קיבל אותנו, ואת החלום הציוני שלנו, גם לעזור לעלייה, לעזור לקליטה כמו מקימי המדינה שעבדו פה. אז אמרנו, המקום הזה, אתם תיתנו לנו, אתם יכולים למכור לנו את המקום? אמרו, לא, אנחנו יכולים לתת לכם להיות פה בזמן שאתם משפצים את כל המקום. אנחנו אמרנו, אין בעיה, כל קבלן שהגיע אמר שלשפץ את הכל עולה סביבות 10 מיליון דולר. ראינו באמת שהכסף נכנס לאט לאט, והעובדים המתנדבים פה הופכים את מה שהיה חורבה לפנינה. פה זה בית ספר חקלאות. בית ספר חקלאות אמרנו שבואו נשפץ מקום שהאנשים שבאים פה, עם כל אהבת ציון שיש, אם אין להם עבודה, איך יתקיימו. אז פה בית ספר חקלאות מתעוררים בבוקר, הצעירים האלה שאתם רואים בתמונה, מתעוררים בבוקר, באיזה 4:30 בבוקר, והולכים ולומדים חקלאות, נטפים עמיד, לומדים איך להתקיים פה בארץ, אפילו אם הם מאתיופיה, לומדים את הארץ שלהם. בעצם אני רוצה להראות לכם משהו מאוד יפה, מכינה קדם צבאית. כן, של דוברי ערבית ועברית ביחד. מאחוריי אתם רואים בניין שהיה נטוש, ופשוט הגיעו כל מיני מתעדבים וכל מיני תורמים, והחליטו שבואו נקים לעצמנו מקום שבעצם עוזר לדוברי ערבית שנמצאים פה בארץ להתחבר לצבא. לומדים בעצם פה ריקודים ישראלים, ריקודים יהודים, והיהודים פה לומדים בעצם ערבית. וריקודים ערבים, מאחוריי קוראים לזה מכינה קדם צבאית כנרת, שלומדים משמעות, אחריות, מנהיגות, שותפות, ואשכרה באים ומתחברים לאוכלוסייה הישראלית, שכבר לא מרגישים מנותקים, אלא חלק אינטגרלי של החזון הציוני, חזון הישראלי. שר הביטחון הגיע לכאן במסוק שלו, והוא פשוט הביא ברכה כזאת גדולה שהיה בהארץ, ערוץ 1, 2 ו-10, ופשוט אמר, מה שאני רואה פה זה פלא פלאים, שבעצם מקום כזה קיים, שדואג לאחד את האוכלוסייה הישראלית. בזמן שהתרומות נכנסים לעמותה שלנו, אנחנו משפצים מבנים ישנים כזה, זה עוד אותו גמור למשפחות, עולים משפחות, וכמובן כאן רואים שגמור של עולים סטודנטים. גמור. מה שאני הכי אוהב זה שהחיילים הבודדים נמצאים כאן, ואין להם משפחה בארץ, אבל אנחנו המשפחה שלהם. ומה שבאמת מדליק זה שסוכנות היהודית התרשם כל כך שאמרו, אנחנו פה חלק, אנחנו ביחד. מלא מדינות, 53 לדייק, אמרו שאנחנו רוצים להביא את הדגל שלהם כאן, כדי להורות ולהוכיח שהם מתפללים יום יום על ההצלחה של המקום הזה, שהם מוכנים לשלוח מתנדבים לכאן וגם תרומות. אז כאן רואים את ה-53 מדינות, רואים אפילו מבית השרים של אנגליה, אפילו מיפן, אבנגלים, נוצרים אבנגלים מיפן, אפילו יש פה את לבנון, כי הגיעו נוצרים
ואמרו, אנחנו יודעים שהמדינה שלנו לא תומכת בישראל, אבל אנחנו מחליטים כן לתמוך. אנחנו כמה אנשים בודדים. אני רוצה את דגל איראן שיהיה פה. כן? כי יש שם גם נוצרים אוהבי ישראל, שהם, למרות שהמדינה לא עם ישראל, אפשר להביא שינוי לעולם. מה שכן, יש מדינות בעולם שבעד ציון. מכל מדינה, יש פה 53 מדינות, שהביאו נציגות שאומרים, אנחנו מוכנים להתפלל על ההצלחה של פרויקט הזה פה בגליל, ולשלוח מתנדבים, לשלוח תרומות, ולהיות חלק אינטגרלי של כל המקום. אפילו מה שמאחוריי, הנשיא טראמפ של ארצות הברית, התפלל ואמר, השם יברך את ישראל ואת ארצות הברית, תשים את הדגל פה כהוכחה על ההתחברות ועל ההשתייכות של ארצות הברית לפרויקט הזה. מה שאתם רואים זה שהמדינות בעולם מסובבים כמו קלה את החתן, את דגל ישראל ואת ירושלים. אתם רואים, זה לא כמו האום שנגד ישראל. זה אומות מאוחדים למען ציון. אז אנחנו בטראבל אאוט, אנחנו יוצאים לכל מיני מקומות, אנחנו טסים לעולם, וגם הצופים שלנו בבית. עכשיו, כרגע, הם נמצאים באחת מהמדינות האלה. בדיוק. מה אתה יכול להמליץ להם? באמת הייתי ממליץ להם, חבר'ה, טראבל לאוד. תהיו בקול, תסבירו לאנשים שאתם פוגשים, בין אם זה אוגנדה, בין אם זה לא יודע איפה. חבר'ה, אנחנו פה שגרירים למען ציון, ואנחנו רוצים לחבר אתכם לסיפור הישראלי. לחבר אותם, הרי תזמין אותם לפה, שיבואו, ופה יבינו שבאמת זה לא חלק נפרד. הסיפור והחלום הציוני זה של כל העולם, שכולנו בעצם ביחד למען דמוקרטיה, למען שלום ולמען הטוב של כל האנושות. All right.